זה את יודעת, אלה שהתחפשו ליהודים הם הכי גרועים כי הם קיצוניים. יהודים לא שונא יהודים. זה מחופש ליהודים. זה מחופש. מה שאת אומרת זה? זה דעתי, מותר. פשוט תסתלקי מפה, זה הכל. יש שם מישהו שמחופש לערבי. כמו שאת תעוף מפה. לאיש פתח. תזוז! היא לא תרגע ככה, היא צריכה להירגע, דוד. היא צריכה להירגע. מותר לי להביע את דעתי למה שאני רוצה. כן, צלם. גברת. אלימות. את עושה פה אלימות. אני אקרא לך למשטרה. יש פה איש שב"כ. תראי גם לשב"כ. האלימות שלכם לא תעזור לכלום. וגלעד שליט יחזור בשלום. ולא יעזור לכם שום דבר. מה כתוב? אמן. את לא קוראת, אבל תקראי מה כתוב. זה השיטה שלה. לא, עד אחד. לא? אל תדבר איתי, הוא לא כי מה נגע עשית בי? פרובוקציה? אין פה היגיון. אתה לא עכשיו. אתם מיעוט, והעם לא איתכם. בואו לא לדבר איתך. העם לא איתך ולא איתו. האיש הזה מלא ארץ, אתה מלא ארץ, מלא רוע. כואב לך הלב שגלעד שליט חי. אתה רואה שאין אף אחד איתכם. אל תגיד לך. טוב, עד הסוף. אתה חבל על הזמן. אין, האנשים האלה יש להם אין. אני לא באה לשכנע. אני רק אמרתי, אל נדבר איתה, ייגמר לה עוד מעט הכל. ייגמר לה הכל. השקרנית הזאת מגיל אפס. את רואה, את קיצונית. אין לך בעיה בשביל המחנה שלך? לשקר. גברת, אפשר לשאול אותך רק שאלה אחת. עוד מעט ייגמר לה. לא, למחשבה כאילו. את שקרנית פתולוגית. גברת, אפשר רק לשאול שאלה אחת? כן, בבקשה אדוני, אשמח מאוד. שאלה, את חושבת שזה יעזור לנועם שליט ולגלעד שליט? למה לא? שנייה, תקשיבי לי עד הסוף. כן. זה שאת בעצם צורחת פה ומשתוללת ואתם לא תראו טוב אחר כך בטלוויזיה וביוטיוב וזה חבל. למה? יש אנשים, הוא רוצה לעשות מאבק שקט. סליחה, אני גם, רגע שנייה, ביוטיוב יראו שאנשים כמונו כואב להם שגלעד שליט עוד שמה. גם לנו כואב. זה הכל. מה את חושבת שלנו לא כואב? לא. למה לא? כי ההפגנה הזאת זה כאילו לא בכל מחיר שיישאר שירקב שם. למה? כי זה השיטה, זה לא השיטה, אנחנו אומרים שהצבא יטפל בזה. מה הצבא? אנחנו אומרים... הראש ממשלה שלך הוא לא יכול לשחרר יותר מ1,000 אסירים. מה, גלעד שליט הוא מחיר? תגידי לי. הוא מחיר. יש אבל ימותו אנשים, את לא מבינה את זה? מאיפה אתה יודע? כי כבר מתו אנשים. אתמול מתו טייסים, אז מה? מה הקשר אבל? אז מה הקשר לגלעד שליט? אין שום קשר לגלעד שליט. הוא עשה יום הולדת לבן שלו. אתה חושב שגלעד שליט לא היה רוצה שיעשו לו גם יום הולדת בבית? אני עשיתי לו יום הולדת, מה את רוצה ממני? אני ראש ממשלה. מה אתה תלך תצחצח נעליים לפני שאתה יוצא החוצה? יאללה, תצחצחי את הפה שלך. הקירור של מדינת ישראל, הרוע בהתגלמותו, זאתי. אתה רואה, אף אחד לא איתכם, המיעוט, אף אחד לא איתכם, כי זה לא הגיוני לעשות הפגנה נגד ילד שהוא לא אשם. אז למה את משתוללת, גברת? כי אני לא משתוללת. את כן משתוללת, את מביאה דבר מאוד קיצוני, שאת תראי את הסרטון הזה, את תגידי וואי, איזה קיצונית אני... אתה קיצוני, מה אתה רוצה לעשות פה? אני משתוללת כי אני חושבת שלגלעד שליט יש את הזכות לחזור הביתה, ואתם עושים הכל למנוע את זה ממנו. אנחנו לא רוצים למות פה ברחוב הזה. רגע, אתמול מתו 7 טייסים. מה הקשר? 40 ילדים יתומים. מה הקשר? אתמול גם היה תאונת דרכים ומתו 4 אנשים. זה הקשר. רגע, מה הוא אשם?
הוא לא מה אשם, מה השם? את רוצה? אתה כאילו כל זמן שיש פיגועים ורציחות ואלימות, הוא לא ישוחרר. מה? לא. מה? הוא לא ישוחרר עד שהצבא לא ישחרר אותו, או עד שהחמאס לא יתגמש בתנאים שהוא רוצה. אי אפשר לתת בכל מחיר, בכל מחיר. זה החיים שלי וזה החיים שלך. את רוצה למות בשביל שגלעד ישוחרר? החמאס אומר בדיוק ככה עליך. את אישה זקנה ואני בן אדם צעיר. כן, זה ואת לא רוצה למות בשביל גלעד, אז למה שאני לא ארצה? ואלוהים ייתן לך למות. אתה צעיר טיפש. תמשיכי אליי. תראה איך אתה נראה. תראי איך את נראית. אתה חלאת אדם, סבל, תפו עליך, סבל. לא שמעת מה הוא אמר? את זקנה, הוא אומר לי את זקנה ואת תמות. הנה. לא אמרתי את זקנה ואת לא רוצה למות בשביל גלעד, אז למה שילדים ימותו בשביל גלעד? אני שקלתי בעל, שקלתי בן... אבל את לא רוצה למות בשביל גלעד. את לא תמות! אנשים... תוריד את... עם אמא שלך, אל תגידי במצלמה, אני מפרק אותך, תחדי ממני. אתה שותק? מה זה? מה את נוגעת בי? מה את נוגעת בי? מה את נוגעת בי? חלאה! אל תגיבי! ראית? הוא נתן לי מכה. כי את נתת לי מכה, גברת! מה שהוא נתן לה מכה? תראה! מקווה שלא. היא פגעה בו. וואלה, היא הזיתה לי מה? היא פגעה בו. הנה, תראה בצילום, בחייאת דינקון, תראה בצילום. לא יודע מה יהיה, מה לא יהיה, אבל משהו פה נדפק במצלמה.